קוראים לי חזקי טרבלסי, אגרונום ומדביר שטחים פתוחים. בארץ יש לנו כ-20 מינים של תיקנים, כנראה שיותר, ומתוכם רק 3 מינים שנמצאים איתנו בתוך הבית. היום אני רוצה לדבר איתכם על תיקן הבתים. זה הנקבה של תיקן הבתים, אפשר לראות שהבטן שלה יותר עגולה, ובנוסף, הכנפיים שלה, יש לה ניצני כנפיים, הן לא עוברות את הבטן. לעומת זאת, הזכר הוא הרבה יותר צר, והוא קפץ לנו וברח, ואפשר לראות אותו אף, יש לו כנפיים. לסיכום, תיקן הבתים, או תיקן חומפסים, חי בתוך בתים, אוהב מקומות יבשים, קרטונים. לנקבה, אפשר לראות את ההבדל בין הזכר לבין הנקבה. לנקבה יש ניצני כנפיים, ואילו לזכר יש כנפיים על פעילות, אפשר, הוא גם אף. הנקבה מטילה תיקי ביצים למקומות מסתור, לכן חשוב מאוד לעשות זיהוי טוב על מנת לדעת עם איזה תיקן אנחנו מתמודדים. תיקן גרמני, תיקן הבתים, תיקן אמריקאי, או כל תיקן אחר שיש מצב שבכלל הגיע מבחוץ והוא בכלל לא מזיק לבתים.